שלום ילדים יקרים, ירמיהו הנובי, פרק מ"ד. פה אנחנו נלמד שירמיהו מוכיח את כל העם שהגיע למצרים ללא רשות הקדוש ברוך הוא, שהוא ביקש מהם לא לעבוד את האלילים. אתם צריכים לדעת, אחרי שהאבות שלכם עבדו לאלילים, הגיע להם צרות, וגם אתם בסוף תיכרתו, תמותו, אם אתם לא תפסיקו מלעבוד לאלילים. והעם עונה לירמיהו, להפך, נמשיך לעבוד לאלילים, כי כשעבדנו לאלילים בתקופת מנשה, היה טוב לעם. ואז איך שהפסיקו לבוא אליהם הצרות, ירמיהו עונה להם להפך, בגלל עבודת האלילים בפורענות. ואתם, אם תמשיכו לעבוד לאלילים, אתם תיכרתו לגמרי, תמותו לגמרי. ירמיהו נותן להם סימן מהפורענות שתבוא על מצרים, ואחר כך הם יגמרו לגמרי, הם, בפרט להפליטים קצת שינצלו ויעלו, חוץ מקצת, ממש, שינצלו ויעלו לארץ ישראל. הדבר אשר הועיל על ירמיהו, עוד נבואה שנאמרה על ירמיהו כדי שהוא יגיד אותה אל כל היהודים היושבים בארץ מצרים, לכל היהודים שנמצאים במצרים, היושבים במגדויל ובסחפנחס ובנויף ובארץ. כל אלה שיושבים במגדויל, בסחפנחס, בנויף, בארץ, באזור פסרויס, שזה נמצא באזור של פטרוס, בעצם פסרויס לימויר, באזור פסרויס שזה נמצא במצרים, לאמור וככה תגיד להם ירמיהו. כה יאמר אדוני צבאות, ככה אמר הקדוש ברוך הוא שמושל בכל העולם, בכל הצבאות, אלוהי ישראל, והוא האלוקים של עם ישראל, אתם ראיתם, אתם ראיתם בעצמכם, ולא רק משמיע מחירים, את כל אורו אשר הביסי על ירושלים ועל כל אור יהודו, אתם הגשתם את זה, ראיתם את הכל, שהערים נהרסו ואנשים שלהם נהרגו, או שלקחו אותם לגלות, ואינום חורבו היו עם הזה, ואין בו עם יושב, כל הערים האלה, הבתים שלהם נשברו, הכל חרב, או נשרפו, או נחרבו, ואף אחד לא גר בהם, ואתם לבד הרגשתם את זה, למה? וכל זה קרה למה? מפני רוסו מה שרוסו להכיסני, כי רצו להרגיז את הקודש ברוך הוא, ומה הם עשו? לא לחס לקטייר, הם הלכו להקריף קטוירס, לעבוד לאלוהים אחרים, הם קיבלו על עצמם את האלילים לאלוהים, אשר לא ידעום שלא הכירו אותם בכלל, אימו, אתם ואבויזכם, יושבי ערי יהודה, הרוסות האלה, וגם אתם ואבות שלכם, כולכם לא הכרתם את האלילים האלה שקיבלתם עליכם לעבוד אותם, לא הכרתם בכלל הכוונה, לא ראיתם אותם בכלל עושים כלום, זה לא עוזר כלום, גם לא קיבלתם אותם בכלל במסורת בדור קודם, הכל היה כולם עבדו את הקודש ברוך הוא. והוא אשלח עליכם, הקודש ברוך הוא שלח אליכם את כל עבודי הנביאים, דור דור והנביאים שלו. שלחתי לכם נביאים, אשכם ושלוח, בזריזות, בבוקר, מוקדם, שלחתי לכם כל הזמן, לאמור. והם אמרו לעם ישראל, אל נוסעשו את דבר התועבה הזו, אל תעשו עוד יותר את התועבה הנוראה הזאת, הלכלוך הזה של עבוד אל אלילים, אשר סונסי, שעבודת האלילים הכי סנועה לקדוש ברוך הוא. ולא ישומו ולא ייתו את אוזנם, לא לקחו ללב שלהם, ואפילו לא ייתו את האוזן שלהם לשמוע ולדעת את דבר השם, לא שוב מרוס. הם לא היו שומעים ולא לקחו לעצמם ללב שלהם בעצם לחזור. אם הם היו לוקחים את זה, הם היו כבר מזמן חוזרים מהרעה שלהם לבלתי קטר, והם לא היו מקטרים לאלוהים אחרים לעבודה זרה. ותיתח חמוסי ואפי ותיבער, והקדוש ברוך הוא כל כך כעס, והוא היכה בחוזקה בכולם, באורי יהודו ובחוצי ירושלים, הבתים נהרסו, נשרפו, והאנשים שלהם נהרגו או הוגלו לגלות, ותהיינו לחורבו לשמומו. לבסוף בסוף נשארו הערים האלה חרבות, ואף אחד לא גר שם, הכל שממה כיום הזה, כמו המצב שראיתם היום. ועתו כה יאמר אדוני אלוהי צבאות, ועכשיו, אחרי שראיתם את הפורענות האלה שבאה על זה שעבדו לאלילים, ככה אמר הקדוש ברוך הוא אלוהי צבאות, הוא מושל בכל העולם, והוא יכול הכל לקיים את הדברים שלו. אלוהי ישראל, שהוא בעצם האלוקים של עם ישראל, לא מועתם ועושים רוע גדולו. למה אתם ממשיכים לעבוד אלילים אל נפשכם? הרעה הזאת תפגע בכם, בנפש שלכם, כי זה תבוא עליכם פורענות. להכריס לכם איש ואישה או אליל ויונק, זה ירוג אתכם, ימותו איש ואישה, עולל ילד קטן ויונק, תינוק שיונק, מתוך יהודו, מתוך אלה שגרו בהתחלה ביהודו, לבלתי או יסיר לכם שיריס, אתם גורמים שלא יישאר לכם אפילו שירית כלום זכר, ואתם מביאים רע על עצמכם. להכריסני, אתם מרגיזים את הקודש ברוך הוא במסי ידיכם, במה שאתם ממשיכים לקטר לאלוהים אחרים בארץ מצרים, מה שאתם רבועים, אתם מקטירים קטוירס לאלוהים אחרים בארץ מצרים שאתם באים לגור שם, שבאתם עכשיו לגור שם למען אכריס לכם, אתם תיכרתו בסוף, אכריס לכם, זה יקרות אתכם, יקרות לכם, זה ירוג אתכם, תמותו שם בסוף, ולמען יועסכם לקללו, שכל מי שמקלל, אתם תהיו הדוגמה לקללה, ויגידו, הלוואי שאין לך קללות כמו שבאו על ישראל, ולחרפו בכל גוי האורץ, כל הגויים יבוזו לכם על האסון שלכם. אשכחתם עזרו איסבו איסיכם? האם שכחתם? הרי לא שכחתם את כל ההרעות, שמה שקרה לאבות שלכם שעבדו ללילים,
ועזרויס מלכי יהודה ועזרויס נושוב, אלה שעבדו לאלילים, את הרעות שקראו למלכי יהודה ואת הרעות של הנשים שלהם, ועזרויסיכם, שגם אתם עבדתם לאלילים, ועזרויס נשיכם, וגם את הדברים הרעים של אנשים שלכם אשר עשו בארץ יהודה ובחוצות ירושלים, שעשיתם כולכם בארץ יהודה ובחוצות ירושלים בערי ירושלים, לא ידוקעו, לא דיקעו והפסיקו את הרצון שלהם לעבוד עבודה זרה. עד היום הזה אתם ממשיכים עדיין לרצות לעבוד עבודה זרה, ולא יורו, לא פחדו מהשם שאני שאליש אותם, ולא יולכו בתוירוסי ובחוקויסאי, הם לא קימו את המצוות של התוירה אשר נוסעתי לפניכם ולפני אבויזיכם, שאתם מצווים לשמור אותם כאילו קיבלתם את התורה בעצמכם. אתם קיבלתם את זה. לא חיין, בגלל שאתם ממשיכים לעשות לך ועובדים לילים. כל יום הרדינו יצבו יצא לא יסול, ככה אמר הקודש בורו וככה יהיה. הנני שום פונאי בוכם לרוב. השם מסתכל בכם לעשות לכם רק רע. ולהכריז את כל יהודו. ידאג שאתם שגרתם בהתחלה בארץ יהודה, אתם תומתו ותיקרתו. יהיה לכם קורס, אתם תמותו כולכם. לא יישאר מכם אנשי יהודו, שוריד ופליט, לא יישאר שריד אחד, ולא פריט, לא אחד ששרד, שיצליח לחיות, ולא פליט אחד שיצליח לברוח, ולא כך תהיה שיריס יהודו. אתם שנשארתם קצת מעם ישראל, כל כך הרבה שגרו ביהודה, לקחתי את אלה שנשארו משבט יהודה, אשר שומו פניהם לבוי, שאתם עכשיו שמתם את הפנים שלכם לבוא לארץ מצרים, בעצם ארץ מצרים לא גור שום, באתם לארץ מצרים, רציתם לגור במצרים קצת זמן, אחר כך לחזור ליהודה, לא תזכו. ותמו כויל בארץ מצרים יפוילו, תמותו כולכם בארץ מצרים מיד, בחרב, ברעב יתמו, או בחרב או ברעב, או במלחמה או ברעב, ככה אתם תיגמרו, יתמו, תיגמרו, מי קטן ועד גדול, מי קטן ועד גדול, בחרב וברעב ימוסו, בחרב או ברעב, או במלחמה או ברעב ימותו, והיו לעולו, תהיו כולכם לכללה, כל מי שישבע, לעלה, סליחה, לעלה זה נשבועה, אתם תהיו לשבועה, כל מי שישבע, ישבע בכם. אם הוא לא יקיים את השבועה, יבוא לך רק כמו שבא לשארית יהודה. לשמו, כולם יהיו, פשוט ישתוממו, כולם יטמעו על גודל האסון שקרה לכם ולכללו. וגם כל מי שמקלל יקלל ויגיד שיהיה לו רק כמו שלכם, ולחרפו, כולם יבוזו לכם על הצרה שלכם. ופוקדתי על היושבים בארץ מצרים, והקדוש ברוך הוא ישגיח וידאג שככה יהיה על אלה שגרים בארץ מצרים ועובדים אלילים, כאשר פוקדתי על ירושלים, כמו שהקדוש ברוך הוא ישגיח שיהיה על יושבי ירושלים שמתו בחרב, ברעב ובדובר, אלה שמתו או בחרב או ברעב או במחלות, בגלל שהם עבדו לאלילים. ולא יהיה פוליט וסוריד לשאריס יהודו הבואים, כל אלה שבאו למצרים, לא יהיה מישאר להם אפילו אחד שישרוד ויחיה, או פליט שיברח, לא גור שום בארץ מצרים ולא שוב בארץ יהודו, אשר הם המנסים אסנף שום, לא שוב ושוב ושום. הם חושבים שיזכו לחזור לארץ ישראל בחזרה, לא אף אחד, בעצם לא יהיה לחזור לגור בחזרה. אלה שבאו לגור לארץ מצרים, הם ירצו לחזור בחזרה לארץ יהודה, שהם בעצם, הם מנסים, הנפש שלהם רוצה מאוד מאוד לחזור לשם, הם לא יחזרו, אבל הם לא יזכו, כי כולם ימותו במצרים, כי לא ישובו, כי הם פליטים. רק קצת אולי יצליחו לחזור, וביניהם יהיו ירמיהו ובוך בן נרי, או הם יהיו חלק מהקצת שיצליחו לחזור לארץ ישראל, כשנבוכדנצר יכבוש את מצרים, והוא ייקח אותם איתו. וזה מה שהיה באמת בשנת קוף זיין למלכות של נבוכדנצר, בשנת 27. וינו את ירמיהו, ענו כל האנשים היהודים, כי מקטרו יסנשיהם לאלוהים אחרים. הם ענו לו בעזות מצח, תשמעו ילדים איזה דברים נוראים שומעים כאן. כל האנשים האלה שעברו למצרים נגד רצון השם, הם שומעים את הדברים הנוראים שיקרה להם, תראו איזה יצר הרע. ומשחת כועס הוא עושה שטויות. כל האנשים האלה בעזות מצח הם ענו. כל האנשים האלה, הם באו להגן על הנשים שלהם שמקטרות לאלילים. וכל הנושים הוא עמדו יזכו עול גדול. וגם האנשים הרבות שהיו בתוך הקהל שמעו את ירמיהו, וכל אום הישבים בארץ מצרים בפסרויס. כל אלה שישבו בארץ מצרים במקום שקוראים זה פסרויס במצרים שמה, לימויר, וככה הם ענו דברים נוראים בעזות. לירמיהו הנביא, הדבר שדיברת אלינו בשם אדינוי, איננו שומעים אליך. פחד. הנבואה שדיברת אלינו עכשיו בשם השם, שנפסיק לעבוד ולילים, אנחנו לא שומעים לך. כי עושוי נעשה את כל הדבר שיוצא מפינו. אנחנו דווקא נעשה את כל הדבר הזה וקיבלנו על עצמנו לעשות. לקטר למלכס השומיים. אנחנו דווקא נקטיר כתוירס. פחד להגיד את זה. אני מפחד להגיד את המילים האלה. דווקא למלכס השומיים, לכוכבים שהקודש בוחו ברה בשמיים. והשיח לא נסוחים, אנחנו נקריב למען הכוכבים נסחים. כאשר עושינו, אנחנו ועשינו מלוכינו וסורינו, כמו שתמיד עשינו, אנחנו ואבות שלנו, המלכים הרעים שהיו, וככה עשינו. באורי יהודו ובחוצי ירושלים, ככה היינו עושים שמה, והיה לנו טוב, ונזבה לחם, לא חסרה לנו פרנסה, ונהיה תויבים, וגם
החיים שלנו היו טובים בשקט בשלווה, ורוע לא הרואינו, לא בא עלינו שום צורות בזמן מנשה. מנשה בן אמוהים שהוא גם עשה דברים נוראים כאלה, לא היו דברים רעים. ומין עוז חודנו לקטר למלכס השמיים, מאז אותו זמן שהפסקנו לעשות קטוירס לכוכבי השמיים, והפסקנו והשיח לו נסוכים, והפסקנו להשיח נסכים לכוכבי השמיים, חוסרנו כל. דווקא אז הפסיקה לבוא אלינו הטובה, ועוד באו אלינו אויבים, ובחרב וברוב תומנו, הרגו בנו כל כך הרבה, ונגמרנו המון המון, נשארנו כזה קצת. ואנשים, נשים, ענו לירמיהו, וכי אנחנו מקטרים למלכס השמיים? אנחנו מקטרים קטוירס לכוכבי השמיים ולהסיך לו נסוכים, מביאים לכוכבים נסכים, המבלדי אנושינו עושינו לו כבונים, בלי ידיעת האנשים שלנו, הבעלים שלנו, האם אנחנו עושים את זה נגד ידיעה של הבעלים שלנו? נגד ידיעה של הבעלים שלנו אנחנו עושים מיני מאפים כבונים, זה מיני מאפים כאלה, בעצם עצבים כאלה מיוחדים בשביל העבודה זרה, בעצם להציבו כדי לשמח את האליל והשיח לנסוכים, ודאי, ואנחנו עושים לנסכים, ודאי שאנשים שלנו יודעים את המעשים שלנו והסכימו איתנו, ואם ככה, למה אתה ירמיהו מדבר נגד אנשים? למה אתה מדבר נגדנו? הבעלים שלנו הסכימו לנו. ירמיהו אל כל העם, על הגבורים ועל אנשים ועל כל העם. ירמיהו אומר שהתכוון לכולם, ולא רק לאנשים המקטרות, הוא התכוונתי לכולם, או עינים או יסוי דבור, לכל אלה שענו לו שימשיכו במסע עבודת האלילים לימויהו, הוא אמר להם, להגיד להם ככה. אלוהי עשה כיתר אשר כיתרתם באורי יהודו ומחוצי ירושלים. מה שאתם חושבים שעבודת האלים עשה לכם טוב, שאמרתם מקודם, טעות. היא דווקא גורמת לכם את הכתר הזה שכיתרתם כוכבי השמיים בערי יהודו ומחוצי ירושלים, אתם ואביזיכם, מלכיכם וסוריכם בעם האורץ, אתם והאבות שלכם והמלאכים שהיו אז מנשה, והשרים שלכם בעם הארץ, אותם דווקא בגללם, אוי סום, בגללם, זוכר אדוינוי. אז בגללם הקודש ברוך הוא זכר אתכם לרעה, ותעלה על איבוי, ובגלל זה עלה על הלב של הקודש ברוך הוא להביא לכם את הפורענות. ולא יוכל אדוני עוד לא סייס, והקודש ברוך הוא כבר לא יכל יותר לסבול מפני רוע מעל אליכם, בגלל רוע המעשים שלכם, מפני התואבויס, התואבה אשר עשיסם, שעבדתם ללילים, וגם לכן קיבלתם את העונש, ותהי ארצכם לחורבו, הנה תראו הארץ שלכם עכשיו חרבה, נהרסה, ולשמו, לתימאון, כולם באמת משתוממים, כל מי שרואה איזה אסון גדול קרה, ולכללו, כל המקללים כללו, יבוא עליך צרות כמו שבאו עליהם, מעין יושב כיום הזה, הנה, עכשיו אף אחד לא גרו באנשים כמו עכשיו, כשארץ ישראל בעצם שממה, כולם רואים שעכשיו כבר לא גרים שמה, וכל זה קרה בעצם בגלל כל ההתנהגות שלהם, ולא בגלל, הקדוש ברוך הוא כבר לא יכל לסבול יותר. מפני אשר כיתרתם ואשר חטוסם לאדוני, הכל קרה בגלל שכיתרתם נסכים לאלילים וחטאתם לקדוש ברוך הוא, עברתם על שאר האיסורים ולא ישמעתם בקול אדוני לקיים את המצוות של התורה, לא שמעתם בקול שלו ובסוירוסוי ולא למדתם את התורה שלו ובחוקי סוב, החוקים והמצוות שלו ובעידוי סוב, המשפטים, לא ילכתם, לא קיימתם על כן, בגלל כל זה קורוס אסכם הרוע כיום הזה, הרעה הזאת כמו שאתם היום רואים שכולם נהרגו או גלו, הכל קרה בגללכם ואבותיכם, ארץ ישראל חרבה בלי שאף אחד יושב שם, ואתם הקצת במצרים, יש לכם כזה קצת, וכולם מתו בגלל כל הדברים האלה. והם ירמיהו לכל העם ולכל הנשים. הוא אמר עוד פעם אל העם ולנשים. והוא הדגיש במיוחד את הנשים, כי הם כיתרו לאלילים יותר מהגברים. רק היה להם תירוץ שהבעלים שלהם מסכימים. שימו דבר אדוני כל יהודו. אתם כולכם שבאתם מארץ יהודה, תשמעו טוב. אשר בארץ מצרים, עכשיו אתם נמצאים במצרים. כל יום אדוני צבוי ישראל לישראל, ככה אמר הקדוש ברוך הוא שמושל בעולם, והוא יכול הכל לקיים את הרצון שלו. לאמור שככה יהיה. אתם, הגברים, ונשיכם, נשים, ותדברנו בפיכם, אתם מסכימים למה שאנשים מדברות לכם, ובידיכם מלאיסם, אתם עזרתם להן לעבוד אלילים. לאמור, ואמרתם איתן ביחד, עושוי נעשה את נדורנו אשר נודרנו לקטר למלכס השמיים ולהשיח לו נסוכים. אנחנו נעשה את מה שנדרנו, איש, נדרים לכוכבי השמיים, לעבודה זרה, קטוירס, שמן וסוילס, עוקים תוקים נועס נדריכם. ירמיהו אומר שהוא יודע, הוא יודע שהם יקיימו את הנדר ועושוי תעשה לו נסנדריכם, ואני יודע שאתם תקטרו ותנסחו בסוף. לכוכבי השמיים אני יודע את זה. לכן שימו דבר אדוני כל יהודו היושבים בארץ מצרים. לכן תשמעו כל אנשי יהודה. בגלל שאתם מתעקשים להמשיך לעבוד ללילים, תשמעו טוב טוב אלה שבאו מיהודה וישבים בארץ מצרים. עכשיו אתם יושבים בארץ מצרים. הנני הקדוש ברוך הוא אומר, נשבעתי בשמי הגדול, השם נשבע בשם שלו הגדול. אומר אדוני ככה השם נשבע. אם יהיה אוי את שמי נקרא בפי כל איש יהודו.
אוי מאיר חי אדינו אלוהים בכל ארץ מצרים. לא יישאר במצרים אף יהודי אחד שהוא יישבע בשם השם. למה? כי כולם בסוף ימותו. הנה איני שיקד עליהם לרוב ולא לטובו. שמשתדל שתבוא אליהם רק רע ותמו וימותו כל איש יהודו, כל אלה שבאו מיהודו ואשר בארץ מצרים, כל אלה שנמצאים עכשיו בארץ מצרים, כולם ימותו בחורב, בחרב וברוב, כל אלה, או בחרב או ברעב, עד כלו יסום, עד שהם יגמרו ולא יישאר מהם איש. ופליטי חרב, אלה שמעט שינצלו מהחרב ממצרים, הם בעצם ישובו מן ארץ מצרים, הם כן ירדו, חלק קטן יחזרו אל ארץ יהודה, ארץ יהודו, מסי מספור, הם יהיו ממש קצת, וידעו כל שיריס יהודו, כל אלה שבאו מיהודה, כל השארית האלה ידעו, הבואים לארץ, לארץ מצרים לגור שם, אלה שהגיעו לקצת זמן לגור, דבר מי יקום, איזה דבר יתקיים בסוף, מה שאתם אומרים, מה שאומר ירמיהו, האם ממני, ממני או מהם, ממני ומהם, האם הדבר של הקדוש ברוך הוא שהם יגמרו במצרים, או שמהם, מעבודת האלילים, שכאילו מאמינים להם ויהיה להם טוב, ואחר כך הם יחזרו לארץ ישראל, ככה הם חושבים שהם יחזרו לארץ ישראל. וזו יסלוחם אויס, ירמיהו נותן להם סימן, הסימן שיהיה בדבר הקדוש, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר, נאום אדינוי, אם הקדוש ברוך הוא אומר, אז ככה יהיה. כי פויקד אני עליכם במוקם הזה, אני אשגיח שהסימן יבוא עליכם, אתם תראו את זה במצרים, כאן במוקם הזה, למען תדעו כי קוים יקומו דבורי עליכם לרעו, כדי שאתם תדעו שיתקיימו הדברים שהקדוש ברוך הוא אמר עליכם לרעה, כמו שיתקיים הסימן הזאת. וזה הסימן. קוים אמר אדוני, הנה אני נסנס פרוי, חופרה. זה היה השם של פרוי, מלך מצרים, ביד, השם נותן עכשיו את פרוי חופרה, קראו לו חופרה, ביד, בעצם הכסדים, ביד אויבוב, ביד הכסדים. וביד מבקשי נפשוי, ביד אלה שיבואו ללחם בו ויקו אותו. כאשר נוסעתי צדקיהו מלך יהודה ביד נבוכדרצר, מלך בבל אויבוי ומבקש נפשוי. כמו שאז נתתי את צדקיהו המלך יהודה ביד של נבוכדרצר דרך הנס שקרה עם הצבי, מלך בבל האויב שלו ומי שרצה להרוג אותו, ככה יהיה גם לפרוי וזה יהיה הסימן. כמו שזה יתקיים, ככה תתקיים גם כל שאר הצרות שאמרתי שתבוא עליכם, אתם הולכים לראות את הסימן הזה שזה הולך ממש לקרות. עד כאן פרק מ"ד, בעזרת השם, אנחנו נלמד בפרק מ"ה עוד איזה משהו מעניין שהגיע בור בן אריו, שואל בעצם, והוא מייצר, למה לא תשרה עליו השכינה, הוא רוצה גם לשמוע נבואה. ובואו נראה מה היה בפרק הקצר הבא, פרק מ"ה, להתראות בפרק מ"ה.